אוקיי, שלום חברים, כאן אתם איתי עם אריה קספריאן, ואני היום מדבר על הערוץ. לא אדבר יותר מדי. אני אדבר קצת על מה שאני אשחק ועל כל הסאבים וכל זה, על כל הספיישלים שאני הולך לעשות, ועם הסרטונים וחברים כאילו. ואני אתחיל בסרטונים חברים, עושים הערוץ, אוקיי, מה שאני אשחק. אוקיי, אני אשחק דווקא הרבה, אני אשחק במיינקראפט. אני אשחק גם בליג אוף לג'נדס, אבל אני לא אשחק בהרבה דברים כי זה המחשב של אמא שלי. ואסור לי להוריד כל כך הרבה דברים על המחשב של אמא שלי. אחרי מתי שמתקנים לי את המחשב, אני אלך פשוט לקנות מחשב כאילו אני הולך למחוק את כל הדברים שיש על המחשב של אמא שלי, ומעביר הכל למחשב שלי שהיה לי. ופשוט האוויר, גיליתי פה בית, איזה בסדר. ופשוט הולך להיות לי שם יותר משחקים ויותר הכל, וכשיהיה לי יותר משחקים, מה זה? וואו, יש פה צ'סטים. איפה צ'סטים? אני דווקא אני אעביר ממש הרבה משחקים למחשב שלי, היה שם הרבה משחקים. פאקינג ספאונר. נשתלט פה. יופי. Holy shit. וואו. למה הם לא תוקפים אותי? וכן, אני אדבר קצת על אני אדבר גם איך שאני אשחק עם חברים. אני דווקא הרבה אשחק עם חברים, כי אני ממש אוהב לשחק עם חברים, זה משעמם לשחק עם אנשים, כאילו זה ממש משעמם לשחק עם לבד, ופשוט אני נהנה לעלות סרטונים, אני נהנה, אתם רואים את זה, בוא נערוץ את זה, שיט, ופשוט אני רוצה שתראו איך אני משחק, איך אני זה, ואני עכשיו אדבר על הספיישלים. פשוט הספיישלים, אם היה לי 50 סאבים אני אעשה ספיישל קטן לכל המשחקים וזה, אני אעשה כאילו משהו כמו של 10 דקות במיינקראפט, משחק אחד בלול, או חצי שעה או 40 דקות או זה. ורגע, ופשוט אני אעשה ספיישל כזה. אם היה לי 100 סאבים אני אעשה ספיישל של אתגר הקרח, יעלה את על היוטיוב ואתם תראו אותי סובל. 500 סאבים אני הולך לעשות ספיישל קצת יותר טוב של אני עושה אתגרים, אני עושה כל מיני חרטות כאלו, למשל כמו אתגר הקרח, מכניס לי שלם ממש גדול של קרח מים והולך לשפוך על עצמי, ואני הולך להראות הכל, מעלה את היוטיוב, וגם אני אעשה גם עם הספיישל הזה, אני אעשה גם את
הדברים מצחיקים, קצת דברים מצחיקים וקצת על הלול במיינקראפט, ועם 1,000 סאבים זה כבר אפשר לדבר. זה נדמה לי היה סרטון של חצי שעה או שעה אפילו, שאני הולך לעשות דברים מביכים בחוץ, אני הולך לעשות דברים מביכים במחשב במשחקים, ואתם תקראו מצחוק, אני יכול להבטיח לכם. מקווה שיהיה 1,000 סאבים, מקווה, מאוד מקווה. באמת אני דווקא עכשיו, לפני שדיברתי על זה, אני כבר לא רוצה 1,000 סאבים. ואתם יודעים, ככה אם יעלה, אני כבר אעשה את כל הספיישלים האלו, והולך להיות מובך. יותר מדי. זהו, זה מה שיש לי להגיד לכם. להתראות? ביי ביי.